אנחנו עם איש המודיעין הוותיק שאנחנו כל כך אוהבים, אלי דקל. ברוך הבא, ולמרות התקופה הקשה, אני שמח לראות אותך, תמיד שמח לראות אותך. ברוך הנמצא. ואנחנו רוצים לדבר על הקשרים של המודיעין, ואיזה קשרים של המודיעין אתה מזה עכשיו? בואו נתחיל ממה שקורה עכשיו. <אח> הכשלים הם רבים, אבל כל עוד כוחותינו נלחמים והמלחמה מתמשכת, אני רוצה רק לדבר על איזושהי סקירה ראשונית של כשלים שיש לתקן אותם עכשיו. לא איזה שהן ועדות חקירה, שאני דרך אגב מטיל ספק במה שהם יוציאו. אני מכיר כמה ועדות חקירה שהרבה לא יצא מהן. תלוי מי יעמוד בראש ועדות החקירה. תלוי איזה שאלות הוא ישאל, עד כמה הוא עצמו מבין בנושאים האלה. וכל אלה שחושבים שתבוא וועדת חקירה גדולה וכל האמת תתגלה, אז אני רוצה להודיע לכולם שמיום כיפור עברו 50 שנה, ואני מכיר חילוקי דעות עמוקים בהרבה נושאים. עם, עם ועדת אגרנט ועם כל, מה ש... כל השנים וכל הארכיונים שנפתחו. אז אני לא הייתי סומך, אבל כרגע הייתי מבקש להתמקד בדברים מיידיים שרצוי לעשות אותם כבר עכשיו, אם לא להגיד אתמול. כן, אלי, בבקשה, אז מה כרגע אתה בזה ככשלי מודיעין? אז יש לי איזושהי מצגת, והייתי מבקש לשתף אותה, ואז אני... כן, כן, בשמחה. טוב, אתה רואה? כן. אוקיי, אז אני מבקש לדבר עכשיו על הכשלים בתפקוד המודיעין במלחמות שמיני עצרת ויום כיפור. אני רואה המשך ישיר בין שתי המלחמות האלה. זה לא מדובר בכשל נקודתי, אלא כשל רב-מערכתי שמתמשך על פני שנים ארוכות. והשיחה שלי מבוססת על נקודת מבט של מחקר המודיעין, נקודת הראות של חקר התשתיות והגיאוגרפיה, ואני כתבתי ספר, ואם אתם תקנו את הספר, אז אתם תעזרו לי כלכלית. תודה. לעצם העניין. אז כפי שאמרתי בפתיחה, אמן מזה שנים רבות סובל מכשל רב-מערכתי. ומכיוון שהמלחמה רחוקה מלהסתיים, אני אדבר, כפי שאמרתי, על הכשלים בטווח המיידי. עכשיו, צריך לזכור שכל הכשלים האלה של המודיעין לא פותרים את הדרג, המפעה. שפוקד על המודיעין, כלומר הצרכן, שזה הדרג הצבאי העליון והדרג המדיני העליון מאחריות, משום שסך הכל איש המודיעין הוא היועץ של המפקד, והמפקד או המנהיג לא יכול להתכסות ולהגיד, טוב, אז לא אמרו לי, אז לא ידעתי. את... וכל מה שאומר איש המודיעין על הממונה עליו, לחקור ולדרוש היטב ולדעת <coughs> על מה הקמן מבסס את הערכות שלו ואיפה הוא יושב על קריים של תרנגולת. עכשיו, העניין הזה של המודיעין, הכשלים <coughs> הם לא בעיה של איש כזה או אחר, העיסוק במודיעין הוא בתוכו מובנה הכישלון. אני כמה דוגמאות מה, מההיסטוריה הרחוקה. נוח הוא, עד כמה שאני יודע, איש המודיעין הראשון שעשה שימוש במודיעין, והשימוש שהוא עשה במודיעין עם העורב היה כישלון חרוץ. המוד... פשוט העורב הסתובב סביב הספינה, ובקיצור, לא עשה כלום. ואחר כך משה שלח מרגלים, והתוצאות שהם הביאו לא טעמו את ה... מציאות בארץ, הם הביאו איזה שהם פירות משוגעים שהם מצאו באיזה ואדי נשכח. אלה לא הפירות של ארץ ישראל, הענבים הענקים האלה, והם הפריזו והגזימו על איזה ערים בצורות גדולות בשמיים, ש... איזה ערים בצורות, יש כמה ערים בצורות באותה עת בארץ ישראל, סופרים אותם על יד אחת, והם לא מגיעים לשמיים. ואני לא רוצה להמשיך את יתר הכשלים, גם יהושע שהלך מרגלים, ואחרי ארבע שעות כבר מלך יריחו, הוא כבר התחיל לרדוף אחריהם. ככה שהעיסוק במודיעין הוא מובנה בעצם העיסוק הזה, ועל המנהיגים לדעת את זה, ולא לקחת סיכונים במקומות שהם צריכים לקחת תמיד בחשבון שהמודיעין נכשל, והם לא יכולים להגיד, אבל לא אמרתם לנו. עכשיו, אם ההנחה היא שההנהגה העליונה של הצבא מודעת ליכולות המוגבלות של המודיעין, אז מה עושים? אז יש לכאורה שתי תיאוריות. אחד אומרת, אנחנו נפעל לפי מודיעין כוונות. אנחנו, המודיעין, נחקור ונדע באמצעות כל מיני כלי האיסוף שלנו מה האויב מתכוון, ואנחנו ניתן התראה בשער. זה לא עובד ולא עבד עד כמה שאני יודע אף פעם בהיסטוריה. מודיעין לא יכול לתת התראה קונקרטית להגיד מחר מלחמה. לא עובד פשוט. למה זה צריך אפשר צריך לחקור את זה? עכשיו, מנגד, אומרים, תשמע, אם ככה אני לא יכול לתת כוונות, אז אני אתן יכולות. אם אני אראה ש... אלה שהם מסביבי מתעצמים, אז אני ישר אנקוט בית גם זה שטות והבל ורעות רוח. הצבא המצרי חונה בסיני והעוצמה שלו 16 דיוויזיות, ואני לא מכיר איזה שהם כוחות צה"ל שערוכים מול היכולות שלו. ולכן צריך לעשות איזשהו משהו, פתרון משולב בין המודיעין היכולות, לבין המודיעין הכוונות. מה שאני מתכוון, זה שקצין המודיעין, כאשר הוא מדבר ונותן את הסקירות שלו לשומע, צריך להיות ברור לחלוטין, בצורה חד משמעית, בין ידיעות שיש למודיעין, לבין הערכות שיש לקצין המודיעין. אלה אפשר לשאול שאלה? יש לי פה שאלה. כן, בבקשה. אתה אומר נכון שיש הבדל בין הכוונות לבין יכולת. כן. ואני מבין שההערכה של אמ"ן דיברה על הכוונות, כן, והכוונה שלה היא שפני החמאס לרגיעה. הוא כן, מורתע ורוצה דעים, עסקים, כן, והם כן, רוצים, כן. ברור. כן. אבל מצד שני, אנחנו יודעים שלפחות לפי פרסומים בניו יורק טיימס, שהיה מסמך באמ"ן של 40 עמודים שמפרט את כל ה... הכנות של ה... את כל התוכנית למעשה של, ה... כן. אה... של החמאס, כן. של התקיפה. אה, אז אה... אה... אם אני מבין נכון, אמן אה... ידע מעולה מה היכולות של, ה... לא, של החמאס. לא. אמן או ידע... או שאני טועה פה. אתה, יש לך קצת טעות. אמן ידע שיש תוכנית, אבל לכל צבא יש תוכנית. אמן לא ידע עד כמה התוכנית הזאת היא ריאלית, כמה באמת מתאמנים אליה. כמה לוחמים מאומנים יש בשביל הדבר הזה? כמה מנהרות יש בעזה בכדי להגן על הלוחמים שאחרי התקפת הנגד שתבוא אחרי זה? כלומר, יש הבדל בין ידיעה של המודיעין בין אה, אה, תוכנית אופרטיבית, שזה לכל צבא יש תוכניות, ו... רובם ככולם הם סתם על הנייר, אף אחד לא מתכונן להגשים אותם, ואף אחד לא שם כסף על השולחן בכדי להגשים אותם. יש תוכניות. והמט... הכיר את התוכנית, שאתה מדבר על 40 העמודים, זה נקרא uh, מבצע... Uh, uh... טוב, כרגע... Uh, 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 uh... שכחתי כרגע את, את השם, אבל... אנחנו אפילו, היה לזה שם קוד באמן, אבל הוא חשב שזו תוכנית אופרטיבית ולא תוכנית מבצע. והכשל הגדול, שהוא לא עקב ולראות עד כמה החמאס עמל יום ולילה לקחת את התוכנית האופרטיבית ומתכונן לעשות אותה למשהו מבצעי. אז אני ממשיך, ואני אומר, צריך שהשומע את דברי הקמן, במקרה הזה זה הדרג הצבאי העליון והדרג המדיני, יבחין מדברי קצין המודיעין מה ידוע ומה זה השערה. השערה זה שהחמאס מורתע, אולי גם היו ידיעות, אינני יודע, אני לא כל כך בקיא ממה שקורה, אבל אני מניח שהרוב זה איזושהי השערה. וכדאי להפריד כשהקמ"ן מדבר, אני אתן לכם דוגמה הכי ברורה. פחות מ-24 שעות לפני מלחמת יום הכיפורים, האלוף אלי זעירה, ראש אמ"ן, אמר לקבוצה של המטה הכללי שהתכנסה בראשות הרמטכ"ל, את מה המצרים, מה הולך להיות. אז כידוע, הוא אמר, א', לא תהיה מלחמה. אבל הוא אמר, הוא המשיך להגיד. אבל אם תהיה מלחמה, אז אני חושב שדאפה א', כלומר, מה שבעיניי סביר, זה שהם יפתחו בהתשה. אני נפגשתי עם אלי זעירה, ושאלתי אותו, שאתה אומר שהם התכוונו לפתוח בהתשה, ואמרת זה ממש שעות ספורות לפני המלחמה. אז מה, מה אתה התבססת? היה לך איזושהי ידיעה מאיזשהו מקור? שהמצרים חולמים אי פעם לחדש את ההתשה, והוא אמר לי לא, הוא אמר בכנות, לא היו שום ידיעות בנושא הזה. זו הייתה הערכה שלי. אז לכן חשוב מאוד שאנשי המודיעין, א', כשהם באים להציג את המודיעין, הם עצמם יהיו אנשי מודיעין בעלי ניסיון וידעו איך, כמן צריך לדבר, והם צריכים לדבר ככה שיהיה ברור, מה, על מה יש לו מידע קשה, ועל מה יש לו השערה, הערכה, וכן הלאה. כמו כן, בכדי לא לטעות בין הכוונות לבין התוכניות המבצע, צריך לעשות מעקב מתמיד של המודיעין אחרי אויבים וידידים. אנחנו יודעים שהמדרגות של הרבנות שחוקות מרוב זוגות שאהבו זה את זה, ואחרי שנה, אחרי יום, אחרי חודש, לפעמים גם אחרי חמישים שנה, מחליטים להפוך כיוון ולהתגרש. וגם אם אתה חושב, איש לך מידע מוסמך, שמצרים היא ידידה שלך, ואתה עושה את הכל מיני קשרים, לא יכול להיות מצב כמו שקיים היום, שלא עוקבים על מצרים. גם אם מצרים הוא, היא אוהבת ישראל ו, ועושה כל שאל ידה לשמור על ביטחון ישראל, תפקיד של המודיעין זה לאתר שינויי כיוון, ובשביל זה צריך מודיעין והרבה מודיעין. אתה לא יכול לאתר שינויי כיוון עם, עם כוח אדם לא מיומן מספיק ולא מותאם מספיק לנושא. והנושא הבא שאני מציע, איך למזער את הטעויות בנושא המודיעין, זה לשלב את מודיעין התשתיות, זה המודיעין שאני בא מתוכו, בהערכת המצב הלאומית. אני רוצה להסביר את עצמי, אנשים לא כל כך ברור להם מה זה מודיעין התשתיות, ואני טוען ש... שיש שני סוגי מודיעין באופן בסיסי. יש מודיעין רצונות, השאיפות, הדיבורים, כמו, יש תוכנית של החמאס לפשוט על מפקדת אוגדה. יש, זה, זה סוג של מודיעין, זה מה שאתה אמרת שהיה לפני שנה המסמך הווה. מודיעין המעשים אומר, אני אעקוב אחרי סימנים בשטח עד כמה הם הולכים להגשים את זה. זה מודיעין תשתיות. וזה מפיקים בדרך כלל היום מצילומי אוויר, אבל לא רק. והדבר הזה שנקרא מודיעין לתשתיות נזרק, נזרק משולחן הערכת המצב הלאומית לאחר מלחמת יום הכיפורים. ולדעתי היום, בשום מצב, תמונת המודיעין לא תהיה שלמה אם לא רק יעקבו אחרי דיבורים ותוכניות שמשיג סוכן, או האזנה, או לא יודע מה, סייבר, כל מיני קונץ פטנטים, ולא יעשו פשוט ניתוח של התשתיות. ולדעתי, אחד הכשלים הגדולים שהיה במלחמה, ואני אדבר עליה, זה אי-הכרת התשתיות שהכין החמאס לקראת המלחמה, ואת זה בכוחם של שירותי מודיעין להשיג. להבדיל מרצונות, שזה או בחוק סגור או נטוי להחלטות מיידיות. בין הדברים שאני מציע לשלב בין הכוונות וה... <ש> וה... <ש> והתוכניות המבצעיות, זה לתת דגש בעבודת המודיעין, בכל עבודת מודיעין, בכל הערכת מצב, לתת דגש לניתוח האימונים, של האויב בהערכת המצב הלאומית. כלומר, שחלק בלתי נפרד מהערכת המצב הלאומית תהיה נתונים והערכות על הכמות, תדירות האימונים, היקף הכוחות שמשתתפים באימונים ויעדי האימון. מי שיעקב אחרי צה"ל ויעשה את עבודת המודיעין כאילו עלינו, אני מניח שיהיה לו ברור מה, למה צה"ל התכונן ולמה צה"ל חשב. ואותו דבר זה כמובן הפוך, אם אתה רואה כמה מתאמנים, על מה מתאמנים וכן הלאה. אז זה, עד כאן זה המבוא. <אם>, אם עכשיו אני עושה השוואה בין שתי המלחמות, אז ה... יש חמישה נושאים. שכדאי לטפל בהם. דבר ראשון, זה א', זיהוי עצם האויבים. להגיד פלוני או מדינה פלונית היא האויב. והנה, במלחמת יום הכיפורים, סוריה ומצרים זוהו כאויב. היה ברור לצה"ל שיום יבוא ותהיה לנו מלחמה איתם. המודיעין נרתם לאסוף, ואסף הרבה מידע על המלחמה הזאתי. אבל לא ידע כמובן את המועד. Eh, למה שקורה היום במלחמת שמיני עשרת, אז eh, אמן מזה שנים מתאים, eh, מתעלם מהאיום הפוטנציאלי המצרי. כלומר, אם יש קונספציה שעוד אף אחד באולפנים בא, לא דן עליה, זה מה קורה עם הצבא המצרי. למה הקונספציה הזאת היא לא נבדקת? שאנחנו נמצאים בשלום, זה הקונספציה. והמצרים מדי פעם, מתחת השולחן, נותנים לנו איזשהו מידע חשוב שאנחנו צריכים לדעת אותו, יש לנו יחסים אדוקים מתחת השולחן, ו... ולכן אנחנו לא עוקבים אחרי המתרחש במצרים. זה חרפה ובושה. לארגון מודיעיני שחושב ככה. כפי שאמרתי, גם אם הכל נכון והמצרים רק חולמים על שלום, זה מחר יכול להתהפך בכדור או בהתקף לב פתאומי של נשיא מצרים, ויבוא מישהו אחר שהוא לא כזה, הוא לא כזה שאוהב שלום. ולכן לא ייתכן שלא עוקבים אחרי הדבר הזה כמו שצריך, וזה... פן אחד בעבודת ההשוואה בין הזה. כלומר, יש כאן הידרדרות ביכולות של המן, בכלל הוא לא מזהה את האויבים האפשריים. הדבר השני, זה דרכי הפעולה האפשריות. זה לא מספיק להגיד שצבא או ארגון כזה או אחר עומד לפעול נגדנו. שיא העבודה של קצין המודיעין זה להעריך, לחשוב ולנתח, מה הם דרכי הפעולה האפשריות של אותם אויבים? כלומר, אם הוא יחליט לצאת למלחמה, מה הוא הולך לעשות? כשלנו בזה ביום כיפור, כפי שאמרתי מקודם, ראש אמ"ן הציג את הדאפה המרכזית כחידוש מלחמת ההתשה. לא היה ולא נברא, המצרים מכל משאיות של חומר השלל בכלל לא חשבו על זה. ו... במלחמת שמיני עצרת שמחת תורה, גם כאן הכישלון הוא דפה של איום מגומד. חשבו, בסדר, מה הם יכולים לעשות? במקרה הכי גרוע, השתלטו על יישוב, ויכבשו, לא יודע מה, את נצרים, או לא יודע מה, לא את נצרים, את בארי או משהו, ובסדר, אז מה... אחרי ארבע ימים אנחנו נחסל את זה. וכאן בא הכישלון המובהק של המלחמה הזאת, זה ההתראה למלחמה. במלחמת יום הכיפורים, למרות כל המודיעין והכשלים, ואלה שלא שמעו לסוכן הזה ולא שמעו לסוכן הזה, המודיעין עצמו היה בכוננות כבר מהראשון לאוקטובר, כשהתחיל התרגיל במצרים. וצה"ל כולו היה בכוננות ג', שזה ערב מלחמה, יממה לפני המלחמה, וכמובן, המלחמה עצמה, גם היא נתנה לצה"ל, המור... הייתה התרעה של כלל המדינה ביום שבת בבוקר, כלומר, של מספר שעות. במלחמת שמיני עצרת, אפילו לא התראה של דקה, זה פשוט נפל עלינו במפתיע, למרות שהיו ידיעות, אבל זה לא עזר כלום, בגלל שאם הצבא לא עושה כלום, והצבא לא בכוננות, אז זה שראש השב"כ אמר לה הוא ואמר לה היא, זה חסר ערך, השאלה מה עושה המדינה עם זה. וכאן יש מחלה או כישלון מתמשך שהוא התחיל ביום כיפור, ואני חושב שהוא גם ממשיך במלחמת שמיני עצרת, וזה אני קורא לזה מודיעין לתנו לצה"ל לנצח. אני אסביר את עצמי. רוב העם ורוב העוסקים במטריה הזאת של מודיעין חושבים שעיקרו של המודיעין זה להתריע בפני מלחמה. זה לפי הספרו של פרופ' אורי בר יוסף, הצופה שנרדם. המודיעין זה סוג של צופה שעומד בראש גבעה ומתריע, שימו לב, מחר מלחמה, או עוד שעה מלחמה. אלי, עד... אתה לא רוצה לעשות את זה במסך מלא כשרואים אותך טוב? כי אתה נראה עכשיו מדבר בעיקר, לא? כן, אבל אם אני לא רואה את הכתוב, אז אני... אה, <אח> <זה אח> לא, בסדר, טוב, לא טוב. תעשה איך שנוח לך בסדר. כן. אחר כך אפשר לסגור את המסך ולשוחח. <אח> אני מדבר על מודיעין, תנו לצה"ל לנצח. פירושה שהמודיעין לא רק צריך לעבוד על ההתראה, וכולם מדברים על ההתראה, והתספיות לא אמרו, אלא כן אמרו, והוא אמר, והיה מסמך כזה או אחר. התפקיד של המודיעין זה לתת מודיעין כזה לצה"ל, שאם נפתחת מלחמה, הצבא יכול לנצח מהר, באלגנטיות ובמעט נפגעים. המודיעין מעולם, עד כמה שאני מכיר, לא לקח את עצמו, לא ראה את הנושא הזה של... של ניצחון במלחמה, הכנות מודיעיניות שיאפשרו ניצחון מהר, אלגנטי, רצוי, מתוחכם מאוד. כמעט ולא ראה את זה כמשימה עיקרית שלו, אלא אם כן אנחנו ניקח את שנות ה... השנים שלפני ששת הימים, שאז באמת המודיעין, באמצעות מודיעין מתוחכם על חיל האוויר בצבאות ערב ועל צירי תנועה בלתי צפויים לאויב, אנחנו בשישה ימים הצלחנו לכבוש גם את כל סיני וגם לעלות לרמת הגולן, וכל זה מבלי שהאויב בכלל לא ידע מאיפה זה בא לו. כלומר, חשוב, אבל הנושא הזה, שראש אמ"ן אחראי לניצחון, הלך והתרחק, וכשאני כבר שירתתי במודיעין, עסק בזה עוזר של רמ"ח מחקר, כלומר קצין ברמת אלוף משנה. מעולם ראש אמ"ן לא ביקש ממני, בתקופתי, הצעה או הצגה. אוקיי, okay, נפתחת מלחמה, מה אתה, מציע, מה אתה מציע לעשות? היה קצין שעסק בזה, שהיה מופקד עליי, אבל זה ברמה זוטרה, זה לא מעסיק את הצמרת. וגם כאן, גם במלחמה הזאת, הידע המודיעיני שמאפשר לצה"ל לנצח מהר ולהכיר דברים מתוחכמים, אני חושב, כמובן לא נפתחו הארכיונים ויכול להיות שאני טועה, אבל המידע היה חלקי ביותר. איש, עד כמה שנדע, לא שיער את ההיקף של המטרו. ידעו שיש מטרו. המטרו כבר אה, אה, נתקף על ידינו במלחמת שומר החומות. אבל חשבו, יש כמה מנהרות פה, שם, לא, לא, אף אחד לא ידע ש... על העמל העצום. עכשיו, אם היו יודעים את העמל העצום, גם היה ברור שההתראה הייתה שונה. אם אתה רואה ש... כל העם העזתי כולו חופר מנהרות, ואת זה ניתן לעשות. אתה לא צריך סוכן צמרת כדי לדעת כמה מנהרות חופרים בעזה, ולי יש תשובה למי שירצה אותי במודיעין, אני אגיד לו איך אני יודע בדיוק על קצב התקדמות המנהרות. לא היכן הם, אלא קצב ההתקדמות. אז זה כישלון אחד מהותי במלחמה. אני חושב, לפי מה שאני שומע בתקשורת, שהמודיעין טעה לחשוב שהצמרת נמצאת בשיפא. אני שומע כל מיני דעות, יש כאן אומרים שהוא התחיל בשיפא, ואחר כך הוא עבר לחני יונס, אני לא יודע איפה האמת. בכל מקרה, דבר אחד ברור לי, שמטרה אסטרטגית כמו שיפא לא הייתה מוכרת למודיעין ברמה... של מטרה, כלומר, שמכרת אחוז זאת פשיטה. אפשר באת... לשאול אותך? כן, בבקשה. Uh, אלי? כן, בבקשה. זה גם, באמת, הרבה, אני קיבלתי הרבה מאוד פניות מאנשים, כי הר רבים לא מבינים, אנחנו כל הזמן סיפרנו שיש מתחת לשיפא מרכז uh, גדול בישיים, של כן. החמאס, כן. משם מנהלים את כל עזה, המטה יושב שם, וזה נראה מאוד מוזר כשהגענו לבית חולים. Uh, או שאנחנו לא יודעים איפה זה נמצא, אבל בגדול לא הצלחנו להראות איזה משהו יוצא מן הכלל. נכון. כן, הראינו איזה מנהרה שם, אבל לא משהו שמעיד על איזה פעילות נכון, יותר אני, מדי אני גדולה של החמאס ש... שם. נכון, כישלון מהדהד של המערכת. אני לא אתפלא, דרך אגב, שיתברר שבסוף יש איזה דלת מסתובבת. אני מאמין ככה, זה עניין של אמונה, אין לי הוכחה, שבשיפא באיזשהו שלב בהיסטוריה הייתה מפקדה. אבל, אבל אני גם מאמין עוד דבר, שהאויבים שלי הם לא טיפשים. אף אידיוט לא שם מנהרה שכל העיתונות הישראלית מזה עשרים שנה מדברת על המפקדה בשיפא. אתה צריך להיות, אם אתה יוזם מלחמה ולשבת במקום שכל העולם ואשתו יודע שאתה יושב שם, זה לא תופס, לא הגיונית וגם לא בדוקטרינות. אני מכיר היטב את הצבא המצרי, ואני יודע שצבא מצרים, ערב יום כיפור, עזב כולו את המפקדות שהוא ישב כל הזמן, מתוך הנחה לוגית, שאם אתה יושב במפקדה שנתיים-שלוש, כולם יודעים איפה היא, ואם לא כולם היום, אז הם יודעים חלקית. ועובר מראש למפקדה שמוכנה למלחמה, לא איפה שחשבת. וזה אחד הכישלונות בזה, אבל זה לא רק זה. מה שאני קורא, תנו לצה"ל לנצח, זה גם לתת מודיעין אסטרטגי כזה שמאפשר לך בתחכום להכריע את האויב. לעת עתה אנחנו פועלים נחמד, פועלים טוב באמצעות עזות רוח הקרב של הלוחמים שלנו, אבל פועלים ללא תחכום, עוד צעד ועוד צעד, וכובשים עוד דונם ועוד מנהרה, וככה זה יכול להימשך. זה. אין כאן את הקונץ של ששת הימים, שאתה... מפתיע את האויב, מגיע מהחולות איפה שהוא לא ציפה לו, ואתה מכריע וממוטט את כל קו ההגנה שלו, איפה הוא לא האמין לזה. אני לא רואה כאן את הזה, ואני, הסיבה לדעתי שרשות אמן נעולה בנושא של ההתראה והאסטרטגיה וכל מיני דברים כאלה, ולא מקדישה את דעתה כל היום איך אני מנסח במלחמה. כלומר, לחפש... את נקודות התורפה, את הסדקים שבהם אפשר למוטט את האויב. מה כן קרה, וזה דבר, שינוי שלא קרה בשישים שנות, לא בשישים, בשבעים שנות המדינה, זה מודיעין לגייסות. ביום כיפור לגייסות היה מעט מפות, למעשה המודיעין שהיה לרוב הלוחמים זה מפה, מפת אווירות ומפת קוד, שלושה מוצרים של חיל המודיעין. אבל לא יותר מזה. והנה, במלחמה הזאת, זו לראשונה, למודיעין יש הישג עצום בזה שהוא יכול לשווק את מה שהוא יודע לאחרון החיילים. אני חושב שמגיע בזה כפיים, אם אני לא טועה, לאביב כוכבי, אני חושב שהוא זה שעמל על השיטה הזאתי, ובכל מקרה, גם אם אני טועה ב... בכפיים שאני נותן לזה או לזה, ואולי זו עבודה של הרבה ראשי אמ"ן, בכל מקרה, פעם ראשונה מאז הקמת צה"ל של הלוחם בשטח יש מודיעין טוב ללחימה שלו. אין לו מודיעין אסטרטגי, יש לו רק מודיעין טקטי, כבר זה דיברתי בשורה הקודמת. וזה מבחינת נקודת זכות גדולה. של המודיעין כיום. אז עכשיו, אם ככה, ראינו שהעסק הזה לא עובד טוב, הוא לא עובד טוב מאז יום כיפור, והשאלה הגדולה היא למה? למה העסק הזה לא עובד? למה זה לא מצליח לא אז וגם לא היום, עם ההפתעה האדירה שהייתה לנו עכשיו ב... ב... בשמחת תורה? אז יש לנו, א', יש בעיה, שההנהגה בישראל זה שלטון דמוקרטי שמתחלף, ואז אין ידע מצטבר של הדרג המדיני. להבדיל משלטונות נניח מלוכניים, שהמלך יושב לפעמים 40 שנה, והוא מעביר את זה לבן שלו, והבן שלו מאז שהוא ילד בן שבע עוסק בהנהגת המדינה. אני כמובן לא מציע עכשיו להחליף את השלטון ממלוכני אני מסביר. את הכשל המהותי המובנה של הדמוקרטיה, שבצורת שלטון כזאת ממנים שר ביטחון, אחד שלפני זה היה מנהיג פועלים ומארגן הפגנות, או ממנים שר בריאות, אדם שאולי הוא גאון עולם, אבל ההשכלה שלו בבריאות היא השכלה תורנית, הוא למד בישיבות, בחדר, יכול להיות שהוא היה שר בריאות מוצלח, אבל... השכלה בבריאות לא הייתה לו. אבל מה יש ההנחה בשלטונות הדמוקרטיים, שאמנם המנהיגים מתחלפים, וכל אדם מחר יכול להיות ראש ממשלה, ואין שום מגבלות של השכלה, או אני לא יודע אם יש בכלל מגבלה שהוא חייב לדעת קרוא וכתוב, אין לי מושג. אבל אין, אין שום דבר שמחייב מנהיג בדרג המדיני למשהו. כל אחד יכול, מה שנקרא, אבל ההנחה היא שמתחת לדרג הפוליטי יש אנשי מקצוע שהם אלה שיזנו אותו. אז בואו נראה את המקצוע הזה שנקרא מודיעין, שמשום מה בצה"ל הוא לא נחשב כמקצוע. אני לא מאמין, אני לא מאמין שכל אלה שמונו להיות ראשי אמ"ן בשנים האחרונות, מישהו היה מעז למנות אותם להיות מפקדי חיל האוויר. למה? יודעים שחיל האוויר זה חיל מקצועי, וצריך בשביל זה הכשרה שנים ולהבין את חיל האוויר וכן הלאה. ולא רק חיל האוויר שבו זה שליטה צנטרליסטית של המפקד החיל, גם אני לא מכיר מארד, את רוב אנשי אמ"ן שהיו, שמישהו היה ממנה אותם להיות מפקד גסות השריון. מהסיבה הפשוטה, ההנחה היא שלהיות מפקד גדולות השנה, אתה צריך להיות איש שריון. לעומת זאת, ראשי אמן, כמעט כולם, באים מנוואן -No והולכים לנוואר. הם... ניקח את ראש האמן המכהן, הוא מונה לתפקידו ב-21, ללא שום ניסיון מוקדם. שהיה לו לא, כמובן ניסיון מוקדם בצהל, הוא היה ראש אגף מבצעים, היה ראש אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה, אבל להצניח בן אדם לתפקיד של ארגון ולנהל ארגון מסובך כמו מודיעין בלי שום הכשרה, זה מעוות שצריך לתקן אותו באופן המיידי. לא, אין לי בעיה שאדם עם ניסיון כמו חליבה, או כל אלה שקדמו לו, אז סתם, הוא במקרה נפל במשמרת שלו, שזה נפל, זה היה יכול לקרות. גם אלה שקדמו לו, רובם לא היה להם ידע כלשהו במודיעין, לפני שהם מונו. ולכן הוא סתם נפל במקרה על העסק הזה. הוא צריך להיות, לדעתי, לפחות שנתיים בתפקידים כאלה שיכשירו אותו לקראת הזה, כלומר, כל אדם יכול להיות, אולי להיות ראש אמ"ן, אם הוא יושב ולומד, וכיוון שמודיעין זה מקצוע מסובך, לדעתי צריך ללמוד שנים. כמו שבכדי לקדוע חור בשן, יעני רופא שיניים, צריך ללמוד עשרים שנה. ואז אני מביא... עכשיו נגיד שראש אמ"ן זה גנרל, זה אלוף, וכמובן שמאלוף לא מבקשים ממנו יכולות, של אנשי מודיע... מודיעין זוטרים, אבל בסדר, אז בואו נראה למטה, ואני טוען שמלמעלה עד למטה אין הכשרה מקצועית, זה פשוט חיל לא מקצועי, והבעיה העיקרית של כשלי המודיעין מלפני יום כיפור, ביום כיפור ולאחריה, זה חיל שעד כמה שאני יודע, הוא לא מקצועי. אבל אני רוצה לסייג את הדברים שלי. אני כבר לא בשירות כבר כמה עשרות שנים, ויכול להיות בהחלט שמה שאני אומר, הוא, אני מדבר על דברים מההיסטוריה, היום זה לגמרי שונה, אני לא חושב ככה. אבל בכל מקרה, אני רוצה להזהיר את השומעים, שהדוגמאות שאני הולך להביא כרגע, הן דוגמאות מעבר הרחוק, ובהחלט יכול להיות שהדברים השתנו. אז אני אביא כמה דוגמאות. בזמני, ראש חטיבת המחקר, שזה ראש הגוף שמאבד את הערכת המצב הלאומית, שלמה גזית, מונה לתפקיד הזה ללא שום ניסיון. התפקיד הקודם שלו היה סמח"ט בגולני. אז זה כבר תפקיד של תת-אלוף, אני, אני פשוט יורד בדרגות. זה ראש אמ"ן. אחר כך תת-עלוף זה ערכת מחקר, גם נראה את תפקיד אריה שלו, זה שהיה ראש חטיבת המחקר ביום כיפור, אז היה לו ניסיון מודיעיני, אבל לדעתי לא מספק. הוא היה קמ"ן חטיבה, הוא היה קמ"ן פיקוד. שני תפקידים חשובים, אבל לא מספיק בכדי להכשיר אותך להיות ראש אגף המודיעין האחראי על הערכת המצב הלאומית. ואני יורד בדרגות, אז אתה אומר, אוקיי, אלוף משנה זה לא מספיק, בוא נלך ברמה של סגני אלופים. אז אני הכרתי ראש ענף מחקר לוגיסטיקה, שאחראי על כל המחקר של הלוגיסטיקה של כל צבאות ערב, שלפני זה הוא בא מ-8200. כלומר, בחיים לא עסק בלוגיסטיקה, הוא עסק בהאזנות בכלל. יכול להיות שהוא גאון עולם, ואני מניח שהוא גאון, אבל זה לא שייך, אין לו ידע. בהכשרה. אז אתה אומר, בסדר, אז ראש ענף זה סגן הלו, גם זה גנרל קטן. אז בוא ניקח אה, תפקיד של ראש ענף אה, אחר בחטיבת המחקר. אני מכיר בתקופתי לא אחד ולא שתיים ולא שלוש, שלושה ראשי אה, ענפי מחקר, שלא היה להם שום ניסיון קודם במחלקת מחקר. הם הגיעו, זו לראשונה, למחלקת מחקר, והוצנחו, לאחר תפקיד, כמו עין כמה נוגדה, או כל מיני דברים נפלאים, אבל עין כמה נוגדה זה לא מכשיר אותך מספיק להיות ראש ענף במחקר. נרד דרכה לרמה של רב סרן, אז יש יחידה מאוד מקצועית, יחידת הפענוח, ואני מכיר אישית בתוכה כמה אנשים שהם מונו לתפקיד ראש מדור, סליחה, אני מכיר רק אדם אחד, אני מכיר אנשים ברמות של סרן. בקיצור, אני מכיר בעלי תפקידים ביחידת הפענוח שקיבלו את התפקיד מבלי שהם בחיים שלהם אפילו עברו קורס לפענוח צילומי אוויר. אני לא רוצה להעלות את כולם בכל הרשימה, ואני יורד לרמה של רס"רים, שלדעתי זה השלד המקצועי של הצבא, צריך להיות, לא בצה"ל, או לא היה בצה"ל, ואני מכיר עשר עם עשרים שנה שלא עברו שום קורס, שום קורס, לא קמאנים, לא קמאנים לא מתקדם, לא פענוח, שום דבר, הם למדו מפי אבותיהם. ככה לא בונים צבא מקצועי. עכשיו, אני אמרתי מקודם שאני כבר עשרות שנים לא בביזנס. ולכאורה אפשר לטעון, ובצדק אולי, שהיום המצב שונה ללא הכר. אבל יש לי כאן דוגמה שפורסמה בעיתון מקור ראשון, בשנת 2020, עשו כתבה גדולה על ענף, ענף לבנון מדיני וחיזבאללה אסטרטגי. הקימו בחטיבת המחקר באמ"ן ענף, ורצו כנראה לייחסן את זה, ועשו כתבה גדולה על פני כמה עמודים בעיתון. ומסבירים את הענף ומי משרת בתוכו. אז בואו נראה לפחות מידע מ-2020 מה קורה. התפקיד של הענף זה תפקיד מכובד, לגבש תמונה רחבה ולייצר מסד נתונים עדכני שיעמוד לעיני הפיקוד הבכיר והדרג המדיני. אמן כמובן הוא סינמודין גם של ראש הממשלה, לפני כל החלטה הנוגעת להתנהלות ישראל מול לבנון. מטרה נפלאה, באמת רצוי שהדרג הפיקוד העליון וגם המדיני ידע מה קורה מבחינה מדינית בלבנון והכוונות האסטרטגיות של החיזבאללה. ואז העיתון מפרט את הזה, ויש חוליות, יש חוליית מדינת לבנון, מי מפקד עליה? סגן. ומה התפקיד של הסגן הזה, או הסגני, במקרה הזה זה קצינה, וזה לא משנה, זה יחסי הגומלין בין הפוליטיקה בלבנון, הציבור במדינה ומעורבות החיזבאללה. ומה ההכשרה של אותה סגן, ש... היא מונתה לתפקיד, היא בוגרת מסלול עתודה אקדמית, בעלת תואר ראשון במדעי המדינה. מי שחושב שזאת השכלה מספקת לתת את המודיעין לדרג הפיקוד העליון של צה"ל לגבי חוליית מדינת לבנון, אני לא חושב שזו הכשרה מודיעינית מספקת. ובואו נראה את יתר החוליות, חוליית כלכלת חיזבאללה. מי שמפקד על החוליה הזאת, זה עוד פעם סגן, ההכשרה, מכינה קדם צבאית, מיון במסלול שחקים, זה דרך אגב תפקיד של מיוחד של חיל המודיעין, שקצת טיפה מכשיר אותך לחיל המודיעין, אבל אני לא חושב שזה מכשיר אותך להבין את הכלכלה של החיזבאללה, והיא גם בוגרת קורס אמ"מ, אולפן מחקר מיוחד. שזה קורס שמכשיר 20, מכשיר קצינים לשירות בחטיבת המחקר. עושה רושם טוב, אבל לדעתי, בכדי להבין את כלכלת חיזבאללה, צריך מישהו שהוא לפחות בין 80 או בין 70, בגלל שכלכלה של ארגון שחלקו הוא חלגו, ארגון מחתרתי, עם כל מיני קשרים מעל השולחן ומתחת לשולחן, זה מסובך יותר מאשר לעקוב אחרי מדינה שמפרסמת דוחות כלכליים ואפשר לעשות חשבון. ועוד החוליה הנוספת, הפעם זה כבר סגן משנה, כבר לא, לא סגן אפילו, מישהו, מישהו או מישהי שבוגרת קורס קצינים, וההכשרה שלה, או ההכשרה שלו היא מעטה. תפקיד מחקר אסטרטגיה ארגונית וכן הלאה, ומה ההכשרה? היא בוגרת מכינה קדם צבאית. אם אמ"ן בשנת 2020 חושבים שככה אפשר ליישם את המקצוע הזה, ענף לבנון מדיני וחיזבאללה אסטרטגי, אני חולק על כך. אז אני עכשיו מגיע ל... לשלב, למה שאני חושב שצריך לתקן עכשיו, אני לא עושה כרגע בהערכות לתיקון כל מיני כשלים שנדבר עליהם, שהמלחמה תסתיים, לעת עתה היא עוד לא מסתיימת. עקב הבעיה המקצועית של המודיעין, אני מציע לקיים באופן מיידי מועצת חירום מייעצת לענייני מודיעין צבאי לקבינט המלחמה. המל"ל, דרך אגב, אף אחד לא מדבר איתו, גם הוא כשל כישלון חרוץ. זה תפקיד לח... לכאורה של המועצה לביטחון לאומי, אבל אני לא שמעתי שהם התריעו על המלחמה, ולא לא שמעתי שאין להם איזושהי תרומה לעניין. ולכן אני מציע להקים מיד מועצה מייעצת לדרג, לקבינט המלחמה. שתהיה מורכבת מאזרחים שלא מעורבים במהלך הקידום בצה"ל, ולא חייבים את הקידום שלהם בצה"ל, וגם הם לא סוחבים אחריהם איזה כישלון שהם רוצים לחפות אחריו. דבר שני שראוי לתקן אותו והוא מתמשך מאז הקמת המדינה, זה דבר מפתיע. לראש המטה הכללי של צה"ל, על הרמטכ"ל, אין... קצין מודיעין במשרה מלאה. לכל מפקד גדוד יש קצין מודיעין. לכל מפקד פיקוד יש קצין מודיעין. אבל ראש אמ"ן הוא משרתם של שני אדונים. הוא לא רק קצין המודיעין של הרמטכ"ל, הוא גם קצין המודיעין המעריך הלאומי של ממשלת ישראל. מטבע הדברים, ברגע שאדם מופקד על שני רמות, והרמה הגבוהה זו הרמה המדינית, מטבע הדברים כל אדם, כל אדם שיעשה את זה, הראש שלו יעסוק בעיקר במתן מודיעין לדרג המדיני. זה טבעי, מה עוד שרוב האנשים גם רוצים אחרי שמשתחררים להתברג במערכת הפוליטית. ולכן חייבים במיידי, לדעתי, זו המלצה שלי, שלרמטכ"ל של... ל... יהיה קצין מודיעין 24-7, שזה התפקיד שלו, לתת מודיעין לפני המלחמה ובמיוחד במהלך המלחמה, מה שאני קורא לזה תנו לצה"ל לנצח. דבר נוסף, לקחת את מודיעין התשתיות שנזרק מזה עשרות שנים משולחן מקבלי ההחלטות, ואסור ממנו איזה משהו, מודיעין למטרות וכל מיני דברים. שאולי הם חשובים כשלעצמם, אבל אין להם קשר לחשיבה אסטרטגית, ולהביא אותו מיד לשולחן הערכת המצב הלאומית. מי שיקרא את הספר שלי, יבין עד מהרה איך באמצעות מודיעין תשתיות אפשר למנוע החלטות אובדניות לצבא. עכשיו, אם באמת מטילים באופן מלא את נושא תנו לצה"ל לנצח, לא רק לאיזה קצין משני ברמת אלוף משנה, אלא לראש אמ"ן, הוא זה שאחראי לנושא, זה מחייב שינויים מפליגים בכל צה"ל, אני לא יודע אם עכשיו זה העת לעשות את כל השינויים, אבל לפחות שראש אמ"ן ידע שזה התפקיד שלו. כל היום לחשוב, איך אני מכה את החמאס הזה? בגלל הידע שיש לי המודיעיני על אותו אויב. דבר נוסף, זה השדרוג, חייבים עכשיו, כרגע, דחוף, לשדרג באופן משמעותי את המודיעין על המדינות שהן ביחסי שלום. כפי שאמרתי, דברים יכולים להתהפך, ושחלילה, חלילה, חלילה, ועוד פעם חלילה, לא יהיה לנו עוד פעם קונספציה על ש, מצרים וירדן בשלום, אז בואו לא נעקוב אחריהם. הדבר האחרון שאני מציע לעשות באופן מיידי, זה לבדוק את דיווחי המודיעין המצרי בשנים האחרונות. אני אסביר מה, למה אני מתכוון. לפי הפרסומים בחומר הגלוי, מצרים משתפת איתנו פעולה מתחת לשולחן בדברים כמוסים שאף אחד לא מספר מה הם. אני משער שזה הם נותנים לנו מודיעין. ומכיוון שמצרים, יש הרבה כיום, היום, שמפנטזים שהיום אחרי המלחמה, מצרים תהיה שותפה לאיזושהי הסדרה של הרצועה, אני חושב שדחוף עכשיו, כרגע, לבדוק האם... מה היה תפקידה של מצרים, המודיעין המצרי והמגעים עם מצרים בתקופה שקדמה למלחמת שמיני עשרת, והאם הם לא עשו ניס, ניסיון להרדים אותנו ולהגיד לנו, כמו שהם, אל, אל, אלה שיצאו ובאו בכל הסבים הקודמים, הם היו המתווכים, והאם הם לא נעשו בכוונה ניסיון של להרדים אותנו מפני החמאס שהולך ומתעצם. דבר נוסף זה מערך ההדרכה. גם אם מצרים היא אוהבת שלום, רודפת שלום, וכל מעייניה זה רק שלום, חייבים עכשיו, כבר בקורסי המודיעין, לשלב את נושא צבא מצרים במערכת ההדרכה של צה״ל. מקסימום, מקסימום, אז חיילי וקציני צה״ל יאבדו איקש שעות הדרכה לשווא. לא לוקחים סיכונים עם מדינה עם 16 דיוויזיות שנמצאת לך על, על הגבול. וכמובן, לקיים מערך של השתלמויות בכל הדרגות, כולל מפקדים, בנושא צבאות מצרים, סוריה וירדן, אני לא יודע מתי הם יתהפכו, איך הם יתהפכו, לא יכולים לקחת את הסיכון ולהאמין להערכות המודיעין שהם כרגע זה לא בראש שלהם. עוד דבר שאני מקווה שהוא הוכן, אבל אם לא הוכן, אנחנו עכשיו נכנסים לחורף, המלחמה לא הסתיימה, וייתכן שכפי שאומרים לנו המנהיגים שלנו, תארך חודשים ארוכים, אז חייבים, וייתכן במסגרת המלחמה שגם נידרש להילחם גם בדרום לבנון, ייתכן, כניסה יבשתית, אי אפשר להוציא את זה מכלל אפשרות, אז חייבים, אם אין כרגע, שתהיינה מפות אווירות טובות, שצה"ל לא ייתקע או ב... לא בסלעים, ובמיוחד, במיוחד, מפות אווירות חורף. מפת אווירות חורף זה, זה מפה שונה במהותה מהאווירות בקיץ, בגלל שיש כאן מרכיב הרטיבות והבוץ, ואני לא הייתי רוצה שצה"ל ייתקע לא בבוץ העזתי, וגם לא בבוץ ב... בדרום לבנון, אם נידרש לכך. צעד הבא שהייתי ממליץ לבצע בצורה מיידית, זה להגדיל את ההכשרה המקצועית. לא ייתכן שאדם יקבל רס"ר, או סמל, או רב"ט, מבלי שהוא עבר בחינה מקצועית. זה היה בתקופתי, בתקופה שבחיל המודיעין שרתו הרבה קצינים, שהמוצא שלהם גרמניה, כלומר אייקים, אצל המפקד שלי לא קיבלת רבת או סמל אם לא עברת קורס. לא כמו היום שמחלקים דרגות, או נגיד אחרת, אני לא יודע, יכול להיות שגם היום זה קיים, אבל אני מכיר הרבה שנים מאוד, הרבה מאוד שנים, שחילקו דרגות, ורק בגלל הוותק ובגלל שהבחור לא מתחצף באופן מיוחד. ולהחזיר את בחינות השלב בכל הדרגות. וזה לגבי בעלי המש"קים, ולגבי קצינים זה לא מספיק שאתה היית לוחם אמיץ ואתה היית מ"פ מוצלח בשריון, אם אתה רוצה לקבל תפקיד חשוב במודיעין, תביא איתך תיק עבודות, ואם אין לך אז תעבוד, תלמד שלושה-חמישה חודשים, נראה אותך איך אתה כותב לקט, איך אתה כותב סקירה, ואחר כך תמונה לתפקיד, ולא כמו שאני מכיר מצבים שמצניחים מלמעלה אנשים שאולי הם גאונים, אבל במודיעין אין להם ידע. ודבר אחרון, שאולי הוא לא דחוף, אבל הוא דחוף בגלל שאנשי מלחמת יום הכיפורים אה, אה, הולכים ומתמעטים. מלחמת יום הכיפורים לא נחקרה על ידי אמ"ן, מעולם לא הפיקו ממנה לקחים. גם מלחמת שלום הגליל לא הופכו לקחים. כשלי יום כיפור ושלום הגליל חוזרים שוב ושוב במלחמות ישראל, וכיוון שהדור הזה הולך ומתמעט וקלה מן העולם בתוקף השנים שחולפות, אז לא מאוחר גם עכשיו לחקור בוועדת חקירה מצומצמת, מקצועית, את, את אותם לקחים שלא הופקו עדיין מיום כיפור ומיתר מלחמות ישראל, שאני יודע שלא היה בהם תהליך של הפקת לקחים. אני עוסק במצרים כל הזמן, לא כל כך ברצועה, ומי שרוצה, יש לי אתר של אינטרנט שזה הקישור שלו, ואני מודה כמובן לכל מי ששמע אותי. כן, אלכס, יש שאלות? יש... כן, שנייה, אני עכשיו, אני עכשיו okay. מסדר את זה. לצאת מהשיתוף? רגע, תצא מהמצגת, okay. תוריד אותה. אוקיי. אוקיי, טוב. כן, אלה מה שאתה אומר כמובן מדאיג, ואני גם מסתכל מהצד ואני רואה שחלק מהכישלונות אנחנו כבר היום רואים תוך די לחימה. דיברנו על הבית חולים, שאנחנו פשוט התבזינו לכל העולם, ואני ראיתי על הפרסומים שרצו בכל העולם. איך אנחנו דיברנו על זה שיש שם מפקדה וצריך להפציץ את הבית החולים הזה, ואז אתה מגיע ולא מצאו שם כלום, ואז היה... לא, מצאו שם שהיה צבא, אבל לא מפקדה עדיין. מצאו <מפקדה שם, שהיו... שם... מינارה, היה שם... היה שם, היה שם איזה מנהרה, היה שם כמה דברים שהם קשורים לצבא, ראו שהביאו לשם אה, את החטופים. למרות שגם אני לא הבנתי את הפרסום של דובר צה"ל, כי זה נראה די מוזר, זה היה. נראה כן. שהביאו אנשים בכל זאת פצועים לבית חולים, אז כאילו מה אתה מנסה להוכיח? זאת אומרת, זה נראה כאילו שניסו לחפות על הכישלון המודיעיני בזה שמציגים בכל זאת את לא הזה. אז... אז כנראה זה אני, לא, לא היה... אני מסכים שהמודיעין שהיה, זה לא מודיעין למבצע, לפשיטה על, ה, על המפקדה. זה, כן, זה לא חוץ מודיעין. מזה גם, אם יש שם מפקדה ואנחנו יודעים איפה היא, אז uh, איך אנחנו לא... <laughs> לא התרנו אותה בפועל, זה משהו מאוד מוזר, כי גם יש לנו הרבה אנשים שנמצאים אצלנו, אנשי חמאס, לא ברור פה כלום, וגם אני חושב שעוד כישלון שאנחנו גם צריכים לשים לזה לב, כי... שנייה, יש לי פה שולח DHL, שנייה. הלו. אה, די, שני שני שטמניתם פריטית, שקפו פסימה. אלכס, אתה יכול לשים אותי בחצי מסך, אז יהיה יותר דו-שיח. מה זאת אומרת חצי מסך? אתה אצלי בחצי מסך. נדבר שנינו באותו מסך. אצלי אתה באותו מסך. אה, אוקיי, בסדר, זה יכול להיות... זה אצלך אולי אחרת, כן, אצלי אתה באותו מסך. אוקיי. עוד דבר שמעורר תהיות, תראה, אנחנו שולטים כאילו לגמרי בעזה. מה לא זה לגמרי, שולטים בכל התקשורת שעוברת בעזה, ואנחנו לא מצליחים לא לאתר את החטופים, לפחות לא עד עכשיו. עד עכשיו. ומשהו עוד שיותר מטריד אותי מבחינת האמצעים ה... שיש לנו, שאנחנו למעשה נאלצים כל הזמן להשתמש באמריקאים, עכשיו גם בבריטים, בשביל להגיע למודיעין אלקטרוני בעזה. כן, אנחנו רואים כל הזמן... אני מסתכל באתרים זרים, כן? זה לא מידע okay. חסוי, אני לא מגלה פה שום דבר. אנחנו רואים רחפנים כמו ריאפר האמריקאי, שכן, okay. שחג כל הזמן מעל עזה, שזה גם מעלה, מעלה הרבה מאוד שאלות, מה עם כל האמצעים שלנו, איפה השקענו את כל הכסף, okay. לא ברור. אז מישהו, היום קיבלתי מייל מהקצין ששירת בעבר ב-8200, והוא טוען... שכל המשאבים הלכו לסייבר. סייבר זה היה עבודת האלילים החדשה, וזנחו את עבודת המודיעין הקלאסית שאתה יושב, על התדר של האיש שמדבר עם המשק וזה. זה גם פורסם שהפסיקו את ההאזנה לדרג הטקטי, וכנראה גם בדרג היותר גבוה, אם יש האזנה, אולי הכוח אותם הטוב הלך לסייבר, ואז מה שנשאר זה... סתם השערות שלי כמובן, אני לא בקיא. אבל מה שאמר לי האיש המודיעין הזה, שהיה בזמנו קצין בכיר בהאזנה הזו, הוא כתב לי היום שהכל הולך על הסייבר. זו עבודת האלילים החדשה. כן. <תקש> סייבר צריך, אבל השאלה היא פה עוד פעם, הפרופורציה, הפרופורציה, כן, וזה מה שמפחיד אותי כשאני רואה שאנחנו עוד פעם לגמרי, גם בצד הזה, אנחנו לגמרי נסמכים על האחרים. זאת אומרת, אין לנו אפילו יכולת, בעזה, כן, שזה נמצא מתחת לאף שלנו, אנחנו צריכים אמריקאים שיעשו את יירוט השיחות, או בריטים. אם אנחנו מופתעים מהיקף המנהרות, שזה כל... עמוד חשמל בשטחנו צופה על עזה עם בלונים וזה, ואתה לא יודע, על ההיק... כולם מופתעים מההיקף של העיר התחתית, כשקל מאוד מודיעינית לעקוב אחרי זה. אתה פשוט צריך לעקוב אחרי המפעלי הבטון שמייצרים את הפריקסטים האלה. אתה יודע על המטר, כמה מטר כל יום מתווסף. לא צריך להיות גאון בשביל זה. אני רוצה רק לדבר באותה הזדמנות, משהו ששכחתי, עם הכשלים המהותיים של המודיעין. יש כשל שמלווה אותנו בעבר, וזה לא כל כך חשוב, לגביר לעתיד. המודיעין לא יודע לספק נתון בסיסי מאוד, כמה תושבים יש בעזה וכמה תושבים יש ביהודה ושומרון. מסתמכים על כל מיני ידוענים וכל מיני חוקרים שעושים חשבונות וסטטיסטיקות, וזה מאוד חשוב למקבלי החלטות. אם בעזה וביהודה ושומרון יש שבעה מיליון תושבים, הרעיון שאנחנו נספח אותם הוא לא מעשי. אנחנו הרי לא רוצים לאבד את הרוב, כולם מאיימים לאבד את הרוב. אבל יש כאלה שטוענים, ואני חושב שהם די צודקים, שחלק נכבד מתושבי יהודה ושומרון עזב אותה ואיגר לבלגיה, אמריקה וכן הלאה. שם הוא נמצא, ואותו דבר מרצועת עזה. וטוענים שכל הרצועה הזאת זה מקסימום 900 אלף איש. אז בבקשה שהמודיעין שיודע להביא מסמכים מארון פלדה באיראן, מאיראן שידע להביא מודיעין כזה כמה תושבים יש ביהודה ושומרון. בעזה כרגע, וזה אפשר לדעת, אנחנו כבשנו את זה, המשרדים של הפנים וזה נמצאים בשליטתנו בעיר עזה, אני מניח שהמחשבים נמצאים במרתף, סביר להניח שהמרתף לא נהרס, קצת עבודת שופל, אנחנו מגיעים לדעת כל אדם שנולד ברצועה בשנתיים האחרונות, ונדע סוף כל סוף מה היקף הבעיה, שאני אומר נדע זה הדרג המדיני, יש לנו... בעיה שאפשר אולי לפתור אותה בכל מיני דרכים, או כמו שמדברים היום על שלושה מיליון כבר, איש כאלה שמדברים. נתון פשוט, כמה תושבים יש בעזה וביהודה ושומרון, לא ידוע הנתון הזה. צודק. טוב, אלה, נמשיך לעקוב, ותודה רבה לך.